האתר הזה חשוב מאוד, קודם כל במישור של האינטראקציה הישירה. אנחנו רוצים דיאלוג ישיר עם הציבור הפלסטיני, והם יוכלו גם להקשיב וגם לענות. אני גם מקווה תעשו יום אחד צ'אטים בין שר הביטחון לתושבי עזה. אני מוכן לדבר איתם ישירות בשידור ישיר, לקבל מהם שאלות ולענות להם על השאלות. אני מאוד מקווה שיום אחד נראה את עזה כסינגפור של מזרח התיכון. הכל תלוי בהם. אין שום סיבה שתושבי עזה יחיו בתנאים הרבה פחות טובים מאשר ביו"ש, ובטח משהו שלא ניתן להשוות למדינות מערב אירופה או ישראל. אנחנו מוכנים באמת להביא כלכלת עזה לרמה אחרת לגמרי. אנחנו שותפים להפוך את עזה לסינגפור של מזרח התיכון. אבל בשביל זה תושבי עזה צריכים לסלק את הנהגת החמאס. תושבי עזה צריכים לדעת שהם סובלים לא בגלל הנהגה הישראלית, אלא בגלל הנהגת החמאס. ברגע שחמאס יוותר על המנהרות ועל הרקטות, אנחנו נהיה ראשונים שנשקיע ונבנה להם גם נמל ימי, גם שדה תעופה, גם אזור תעשייה, גם בכרם שלום וגם בארז. אנחנו יכולים מיידית לייצר כ-40,000 מקומות עבודה לתושבי עזה. בהנחה שחמאס מוותר על הסעיף השמדת מדינת ישראל, מוותר על המנהרות, מוותר על הרקטות, וכמובן, וזה הדבר הראשון והחשוב, מחזיר את גופות חיילינו ואת האזרחים הנמצאים אצלו בשבי, מחזיר למדינת ישראל. אין לנו שום כוונה ליזום שום מהלך צבאי, לא בדרום ולא בצפון. וזה אני אומר באחריות, אנחנו לא מחפשים הרפתקאות. ויחד עם זאת אין לנו שום כוונה לוותר על שום פרובוקציה. כל פרובוקציה תתקל בתגובה עוצמתית. אני משתדל לנהל את הענייני ביטחון בעוצמה, באחריות ובשקט. אני חושב שגם כמדינה אנחנו לא עושים מספיק. אני חושב שיש מקום לשדרוג משמעותי של כל הנושא מעברים. אני חושב שאפשר שם לתת שירות הרבה יותר טוב ממה שאנחנו נותנים. אני חושב שגם בתחום הכלכלי, פיתוח הכלכלה, מדינת ישראל יכולה לעשות הרבה יותר, ואנחנו משתדלים היום לעשות הכל. התיישבות מעולם לא הייתה מחסום להסדרים מדיניים או להסכמי השלום. אנחנו חתמנו הסכם שלום גם עם מצרים, גם עם ירדן, ויתרנו על כל ההתיישבות ברצועת עזה, פינינו כל 21 יישובים, ולא רואים לא שלום ולא ביטחון. ולכן כל הסיפור של ההתיישבות היהודית זה בעיקר תירוצים. חלונה נחכה סאווה. שוקרן.